אנשים לומדים היטב וזוכרים את החומר לכל החיים, כאשר הם מעורבים בתהליך, דהיינו אכפת להם ממנו, דהיינו הם מצאים בתהליך עם כל הדמיון והשכל והרגש והגוף, למידה טובה היא טוטלית, אוקיי? אז, רק אז, התהליך הזה הוא תהליך שיכול להניב את מטרת הלמידה הטובה שזאת הבנה בתוצר. מעורבות משימה זוהי מעורבות שבה האגו נעלם. תחשבו על עצמכם, בכל פעם שלמדתם משהו שבאמת עניין אתכם, בכל פעם שהייתם מהלך שהוא על גבול האקסטזה של הלמידה, מה שמיהלי קרא פלואו, מצב של זרימה, שכחתם על עצמכם, הזמן עבר מהר מאוד, אפילו צורת החלל השתנתה. זהו state of mind של למידה טובה, למידה של מעורבות משימה. מה זאת הבנה? הבנה זה גם state of mind נדיר מאוד בבית הספר. מה שמובן לעולם לא נשכח. העובדה ששכחתם את רוב החומר שלמדתם בבית הספר מעידה על כך שלא הבנתם אותו. מה זה להבין? יש שתי הגדרות של הבנה, שתיהן טובות. לפי הגדרה אחת, להבין זה למקם במכלול. אנשים מבינים דבר מה כאשר הם יכולים לייצר רשת מושגים צפופה סביבו. למשל, אדם, אם נשאל אדם מהי דמוקרטיה והוא יגיד זאת הכרעת הרוב, במקרה כזה נגיד שההבנה שלו מהי דמוקרטיה היא שטחית, משום שהוא גייס רק מושג אחד, הבנת הרוב, הכרעת הרוב לטובת המושג דמוקרטיה. אבל אם הוא ייתן לנו הרצאה מלומדת על ההבחנה בין דמוקרטיה ישירה ועקיפה שהתפתחה ביוון העתיקה ואחר כך מהפכה אמריקאית, מהפכה צרפתית, עקרון הפרדת הרשויות של מונטסקיה, זכויות מיעוטים, חוקה, משבר הדמוקרטיה בעידן של גלובליזציה, כאשר הוא יגיד לנו את כל הדברים האלה, אנחנו נאמר יש לו הבנה מעמיקה. להבין באופן עמוק פירושו של דבר, לייצר רשת מושגים צפופה סביב אותו רעיון, כלל מושג שאותו הבנו. לילדים אין את זה. הדברים לא מתקשרים להם לשום דבר. כמו שאמרה פעם ילדה אחת, לימדו אותנו שמישהו מאוד חשוב מת, ואנחנו בכלל לא ידענו שהוא חי. אוקיי? זה פחות או יותר המצב של ילדים, אוסף של פרטים שאינם מתחברים לשום דבר, שאותם הם זוכרים באופן מכני, ללא הבנה של הזיקות הלוגיות. זה הסבר אחד של מהי הבנה. שהוא כאמור היכולת הזאת למקם מושג בתוך רשת מושגים צפופה, נדיר מאוד בבית הספר. על פי תפיסה אחרת של הבנה, להבין זה לבצע. מישהו הזכיר קודם את הטקסונומיה של בלום, זו טקסינומיה של בלום מפותחת מאוד. אנשים מבינים דבר מה, רעיון כלל מושג, כאשר הם מסוגלים לבצע איתו סדרה של ביצועים. כגון למשל, לומר את הידע הזה במילים משלו. כאשר ילד אומר ידע שהמורה זה אתה הרצה אותו, במילים משלו, היכולת לבטא ידע במילים משלך זה ביצוע הבנה. היכולת להביא דוגמה, ילד הביא דוגמה. היכולת לחשוף הנחות יסוד באיזה מושג כלשהו. היכולת של ילד לעשות השוואה מעניינת. יכולת של ילד להציג ידע סותר לידע. ובסופו של דבר היכולת של ילד לייצר ידע חדש, אני מדבר בספרי על 18 ביצועי הבנה, אם ילד מסוגל או אדם מבוגר לבצע 18 ביצועי הבנה, זה סימן שהוא הבין. כאמור, נדיר מאוד בבית הספר. עיקרה של ההוראה, ציטוט של דיוויד פרקינס, הוא לא במה שהמורה עושה, אלא במה שהוא גורם לתלמידים לעשות. מורה טוב נכנס לכיתה ולא שואל את עצמו, מה אני אעשה, מה אני אספר, איזה מצגת אני יראה לתלמידים. מורה טוב שואל את עצמו, איך אני מפעיל את התלמידים, מה אני אגרום להם לעשות. הוראה חזקה זאת הוראה עקיפה. זאת הוראה שבה אתה לא אומר לילדים, אלה החוקים, העובדות, הכללים, אלא נותן להם לגלות את זה בעצמם. בכל פעם שאני מלמד אתכם דבר מה אמר פיאז'ה לתלמידה, ואני גוזל מכם את האפשרות ללמוד זאת בכוחות עצמכם. לא למדתם, הוא שאל אותם, כי לא לימדתי אתכם. מטרת החינוך זה לא ילד שיודע. הידע עבר שלוש מהפכות כבירות בגלל המחשב הזה. אחת, הידע מתפוצץ, דהיינו הידע מכפיל את היקפו בכל שלוש שנים, כל שלוש שנים כמות הידע שווה בהיקפה לידע שנצבר במשך 5,000 שנות תרבות אנושית. שתיים, הידע מתיישן, מה שאמרנו היום לא יהיה נכון מחר בכל התחומים, לא רק בפיזיקה. הנה עכשיו יכול להיות שמצאו איזה מין חלקי כזה שטס מהר יותר מ-300,000 קילומטר בשנייה. הכל נזיל, הכל משתנה, גם בהיסטוריה, פרשנויות אחרות, בסוציולוגיה וכן הלאה. ושלוש, הכי חשוב, הידע נגיש, גם בגלל המחשב. הידע נגיש. אתה לא יודע משהו, תשאל את רבי גוגל, כמו שקוראים לה,
לא הדתיים, אוקיי? אבל הוא נגיש לא רק בגלל הגוגל ולא רק בגלל המחשב, יש ספריות, אנחנו חיים בחברה משכילה, אפשר לשאול את ההורים אם החמצת איזה חומר, התנמנמת בשיעור, לא נורא. לכן מטרת החינוך צריכה היום להיות לא תלמיד שיודע, אלא תלמיד שיודע להתייחס לידע. זה סיפור אחר לגמרי. אנחנו זקוקים לילד סקרן, אנחנו זקוקים לילד ביקורתי, דהיינו שיש לו איזו חשדנות בריאה ביחס לכל ידע. כל מה שאומרים לו אומר מאיפה אתה יודע מה המקורות שלך, ובעיקר אנחנו זקוקים לילד יצירתי. ילד שיהיה לו דחף ליצור גם איזה תזה משלו. הוא קרא בעיתון, הוא אומר אני רוצה להציע איזה פרשנות חדשה.